לה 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 לה. הידת פורים, הכותוף ומצלתיים, ומי איתנו בפורים לחודש לחודשיים. לה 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 חג פורים שמח. אנחנו חוגגים היום פורים שמסופר בספר אסתר, כאשר אלוהים נתן את הניצחון לעם יהודי על האויבים שלהם. לפי המסורת היהודית, כל עם ישראל, ובמיוחד הילדים, היום ומחר חוגגים את הפורים ומתחפשים. אתם רואים את הכובע שלי, זה גם חלק מהתחפושת. הילדים, כמו שאתם רואים בסרטון, מחופשים בנסיכות, בנסיכים, מלאכים, גיבורים, שוטרים, חיילים. ולמה זה? כי זה סמל של שמחה. שמחה של ניצחון של אלוהים על כל רוע שניסה להשמיד את העם היהודי. כמו שקרה בפרס לפני אלפי שנים, גם היום אנחנו זוכרים, בזכות הכתובים אנחנו זוכרים למה ואיך אלוהים הציל את עם ישראל. אז זאת השמחה, וזה הסמל של השמחה. חג שמח. 나는 너희의 여호와 하나님, 내게 준 약속 한순간도 잊은 적 없고, 다시 너희를 이스라엘로 부르기 나와